אז שלום לכולם, כאן טל משחק בטנקי אונליין. אז ניסיתי לעשות עכשיו סרטון ביוטיוב, אבל זה לא עושה לי, כי מה שעשיתי לא טוב. אז אני משחק אונליין. אני אעשה גם סרטון שלי ב5 קוביות, רק לפני יומיים עברתי רמה. אני גם עושה את זה באמת על אונליין וגם על מיינקראפט. אני עושה סרטונים על חבר שלי שגר במעיינים עכשיו. זה פעם ראשונה שאני עושה סרטון ביוטיוב, זה תגובות שהן מדלת תגובות, כי זה פעם ראשונה שלי. כל כך הרבה זמן לא מצאתי תוכנות ליוטיוב. אז עכשיו החליף נשק. 15,600. חצי טנק. אני חושבת שבתוכנה החדשה, אני לא יודעת איך קוראים לה, אבל אני גם לא יודע הכי טוב באנגלית, וגם שיחה להשאיר כאן, אם יש, אני שומע. הייתי 3 פעמים שזה אפילו לא צריך לקרות. זה מה זה צריך לקרות. סליחה שאני אנסה באמצע המפה, פשוט לא נוח לי במפה הזאת. זאת הקודם, מה שלא זה שחקתי בסיילנס והבחתי אחלה XP, לא אקשיב סגיה של 80, אז אני חפש למלא חיים משופר כמובן, ששיפרתי את שתי ההנחה לנשקים בג'רנס שכאן כמו 600. אני גם עושה סרטונים על מיינקראפט, אם כבר אמרתי את זה, אז אני זוכר. השתתף שם דניאל השתתף איתי בהרבה שחקים, מה שזה לא יהיה. אמרו איך לא השתתף איתי במיינקראפט, בטנקי אונליין, גם תומר. דרך אגב, מה שאני מנסה, הדנקי שזה חבר שלי, יהיה קוראים לו תומר. שנדפק לי על זה, אז אני אחזור אליכם. אז חזרתי, כי נדפק לי העולם. עשיתי סטארט. אין לי בלפטופ שלי, כי אני פשוט לא עם המחשב שלי, במחשב שלי אין אוזניות, אז יש סיכוי שאני אעשה סרטונים בלי לדבר. רק שיהיה לי אוזניות, בינתיים אני רואה שיהיה לי אוזניות בקרוב, כי לא קונים לי. כל משנה גם אני מבקש. אז יש שם לטנקי ו45, ויש גם של 5,000 שלא יודע. הנחה עכשיו לצבעים, אתמול היה על טנקים, לפני יומיים היה על נשקים, וכזה קניתי את המלא חיים. עברתי רמה לפני יומיים ל3 כוכב, והשגתי ביום ל6,000 מצפים, שהייתי ב3 כוכב, איזה טיפש ויקשר הלך איתו.
אני אעשה הרבה סרטונים אני מקווה, והיום יהיה סיכוי שאני אעשה סרטון על הטנקי של חבר שלי. יהיה סיכוי שאני לא אעשה את זה כאילו. מה אתם עושים? מה אתם עושים? יאללה. הנה זאת הפריצה שאני הכי אוהב. אבל פריצה מאוד גרועה ומדלת. אבל יש להם XP, וזה קשה כל הנושא ליתד כי נותנת לטבלה, כי פשוט אני מאוד רגיל לזה בכמה סיירות, כמה הרגתי וכמה בטתי וכמה נקודות לשליחות אנשים. אז סליחה על זה, פשוט אני רגיל לעשות ככה. אני מתכוון לשפר את הטנק שעולה 350 שקל מה שעכשיו עליי. אחרי זה לייזר ואז הכל 100. כאילו לא שווה לקנות את זה כי 600 גם אפילו שזה 600 יותר חזק מ-350, טנק של 600 הרחב הזה. וקינג באנגלית. פשוט אני וחבר שלי מדברים על כמה שזה עולה, אז קוראים לו וקינג. אז אני מתכוון לשפר את זה אחרי הכל 100. וגם אני רוצה לשפר טנק הגדול הכי חזק בטנקי הוא לא קניתי אותו עדיין ולא שיפרתי אותו אפילו, אז אני רוצה לשפר אותו וגם אחת לקנות אותו אחרי שאני אשפר את הטנק שאני משתמש בו, אני לא יודע איך קוראים לו, אז אפשר לתגובות או שפשוט אני לא זוכר אם אמרתי את זה, אבל אל תכתבו תגובות שהן פוגעות מדי, כי זה פעם ראשונה שלי. סוף סוף אני יודע איך עושים את זה. המייקאפט אין לי שרתים פרטי שניסינו ולא הצלחנו, אז יש שם שרתים שאנשים בכל העולם יש כאלה 12 שרתים כאלה בערך. אני חושב שאני ניסה כל הזמן אבל לא הצליח. אז כן, אצלי כבר זניות. אז 20 שקל, רגע. אני אומרת זה רגע אקטיבי כי זה באמת יחד כמו רגע אקטיבי שזה חוזק. הייתי משתמש עכשיו ב-600 אבל 350 זה יותר מהיר ואני יותר אוהב את זה. כי הייתי משתמש ב-600 כשעברתי רמה, ובמעבר החדשה של הסקאיה של הקומלה עם הבניינים למעלה, אז אני אשתמש שם עם טנק מהקטן ולייזר כי זה אני הכי רגיל שם בזה, זה הכי טוב שווה לי שם, ככה אני הורג יותר, זה ממש טוב לי. אחרי שנשפר לייזר זה בהרבה יותר טוב ממה שעכשיו אני עושה, כי יש את נגיד טנק הקטן ואת השלט שאני משתמש שאני צריך לראות אותם בשתי עיריות וזה מאוד מעצבן אותי. אז מעצבן אותי וזה מאוד מעצבן אותי את האמת. אז אני צריך לשפר את הלייזר כמה שיותר מהר. היה לי שחקן אבל פרצו לי לשחקן הזה שהוא היה ב3 קוביות. הייתי מאמין עכשיו לא היה פרצים עכשיו הייתי באיזשהו שלי בסוף בשעה 2 מיליון לפחות. אני כמו עכשיו התחלתי לתת חוויה בסיילנס כך שכל הזמן הייתי מסגל פלויינג ועוד פעם פלויינג כי אני כל הזמן מפתח גולבוקסים שיש שם בשבילי הכי הרבה גולבוקסים. יש שבסטדיום נראה שיש יותר, פשוט אני בקובייה אני צריך בשתי קוביות עד שאני אשחק בסטדיום שמפה שיש בה הרבה גולבוקסים, הרבה מאוד כסף את האמת. ופלויינג את האמת אני מעדיף אותה כי יש אני מעדיף כבר שלימדנו שלי בפלויינג ולפי שאני הרבה גולבוקסים שאני ממש אוהב את זה. גם לפי שם הרבה כסף, אתה לא יודע איפה זה ייפול כי לפי כסף במקומות שונים. מה יכול? סליחה אם אני לא כל כך טוב בטנקי קיצר, אבל לפי דעתי אני די טוב יחסית.
בטנקי אונליין. פשוט חבר שלי אמר שאני לא טוב כל כך, אז כנראה שהוא כאן. שוב, תומר, זה שנותן לי את הארבע מעוניינים, אני לא אגיד את השם, אני אגיד את השם, תשלחו חברות, לא אכפת לי, אבל אל תשלחו חברות כמובן לסטמפי. השם שלי בטנקי שלי, אני ארשום לכם למטה אם אתם כל כך רואים, סטמפי 013, שאני בעצם עוד במיינקראפט, אז סתם לקחתי. תשלחו חברות כאילו אחרי הסרטונים, כי זה מאוד מפריע לי לשחק. יש לי הרבה חברים, אבל קצת עכשיו בזמן האחרון הפסקתי לאשר חברים, כי זה מצביע אותי שבאמצע משחק כל הזמן שוכחים לי חברות. אני יכולה לשלוח אליכם, אבל זה יקרה לפעמים, לא הרבה. אבל אני אשמח אם תשלחו חברות אליי. תרשמו להראות בכל זה קיצר. צילמתי. טוב, אז אני אצלם עוד איזשהו 20 דקות בערך, משהו כזה. כי אני צריך גם ללכת. בואי נשאר בזמן. אז אני אעשה עוד לסרטון איזשהו חצי שעה, 20 דקות, משהו כזה בערך. כן. ולפעמים כשאני לא מדבר, פשוט אין לי לא לדבר, אז אני מצטער על זה. סליחה. מהירות 10 שקל. אבל בגלל שיש לי 15 מהירות, אז כי בזבזתי יחסית הרבה מהירות בטעות, אז שמתי גם מאוד מגמה רדוקטיבי. אני קורא לזה גם רדוקטיבי, שזה חוזק כמובן. אז ככה אני קורא כזה, ככה זה נראה. הייתי גם רוצה לשפר מאוד מאוד ממלך עם פעמיים, מה שחבר שלי לא רוצה, תומר, שהוא לא רוצה לשפר את זה פעמיים. איזה יפה. שלא רוצה לשפר אותו פעמיים, וכמה ששכנעתי אותו הוא עדיין לא רוצה. בגלל שעוד חבר שלי שדע מה סיסמה, גם יש לי לא יכולים לדעת מה סיסמה, לא משפרים את זה פעמיים. חבר שלי שיפר לו בכך פעם אחת ואמר שזה טוב מאוד, אז הוא מעט שיפר פעמיים כשהייתה הנחה. אני גם שיפרתי אבל כשראיתי שעדיין לא קניתי 400, עדיין שלא קניתי 400, הייתי בהלם, כי לכל אחד טוב ויש 400. אם אהבתם עד עכשיו תסתכלו על איזשהו לייק. אני במיוחד ממלך. אני אוהב למנות אנשים חיים מאשר אני אוהב למלך אנשים חיים מאשר לרוב, כי זה יותר קל, כי זה מלך חיים כמו שלרוב, זה היתרון בזה. חסרון הכי מעצבן שצריך להתקרב לשחקן, ויש לו סמוקי, אז הוא יכול, או לייזר, הוא יכול פשוט להתרחק ממך ולראות בחיים שמעצבן, אז אתה כל מיני צריך להתחבא באיפשהו מקום של למות, שזה הדרך חסרון. אני במקום ראשון, מה שקרה אני במקום ראשון, וכן, מקום שלישי פתאום, בעצם פתאום. יש לי 15,800 שקלים. השם שלי זה סטמפי 013 בסוף עם סטמפי ב-Y בסוף. מי שעדיין לא יודע אז אני אכתב למטה בתגובות, אני אכתב למטה. עכשיו שלי זה טל, ועדיין לא אמרתי, עדיין לא הצלחתי את עצמי. אוי, נו באמת. מה? באמת, ממלא לכם את זה כל כך חלש. יופי, זה ספרתי אותה.
מתי שהייתי לפחות חייב להרוג אותו. אם כבר אמרתי נטה שבמיינקראפט שערוץ, אם אתם אוהבים מיינקראפט אז יש שמות הכל, הערוץ שלי זה סתם פילאונהד, אני אכתוב אולי איפשהו בתגובות שם. יהיה מכיר שזה עבודה סרטון. אז כן. אני חושבת שגולדבוקס אני לא שם חיים, כי לא ממש אוהב לבזבז חיים, כי אני חוסך את זה. איך הוא לא הרג אותו? מה אבל בכלל יש אותה בעצם? יש הרבה אנשים בכל הסרטונים שלי, כל המיינקראפט, כל המשחקים שאני אעשה נראה לי. אני אודיע לכם מתי לא יהיה סרטון ומה כן. מתי כן יהיה, אני אודיע לכם למטה. זה גם סרטון ולא. עוד איזשהו 3 דקות נגמור לצלם. ויש גם את הטנקי אונליין TV. אחד לכתובו את ה-T גדולה ואת ה-O גדולה, אבל בלי רווח. ואז טבעים שאתה גדולות גם בלי רווח, של דבר בלי רווח. בחור מאוד טוב בטנקי אונליין, שמשחק טנקי אונליין, ב5 חודיות עכשיו. לפני איזשהו חודש היה, רק התחיל לעשות את הטנקי שלו. חבר שלי אמר לי אותו, אז פשוט החלטתי להיות איתו. הפרק האחרון שלו זה בינתיים 99, הוא מדבר ברוסית, אבל מי שזה משנה, לא יודע. יש מקום שני. טוב, אז נראה לי שאני אסיים את הסרטון הזה, אז יאללה ביי.